יואו, אז מה הולך חברים? כאן אנחנו בסרטון חדש. לפני שמתחילים, נא להירשם לערוץ, לפרגן בלייק ולהפעיל את הפעמון. מה שמעת רק אתה שזה טסה אנדרקה שמעת, אבל זה נכון, נביא את השלום מרחובות אשקלון. בום בום, מה שמעת רק אתה. חברים, נא להירשם לערוץ, לפרגן בלייק ולהפעיל את הפעמון ותנצב. בום בום, מה שמעת רק אתה שטסה אנדרטקה. אבל זה נכון. אז היום אנחנו עומדים לדבר על משהו אחר. באמצע שאנחנו עומדים לשחק, אז אנחנו עומדים לעשות משהו. באמצע שאנחנו עומדים לשחק, אני אסביר קצת עליי ומה אני... יאללה, בואו נתחיל. אז קוראים לי עידו. אתם אולי מכירים אותי באידולנד. גם עכשיו קראתי לערוץ אידולנד, אבל אני ויוסי נפרדנו. לא רוצים כאילו להיות יותר ביחד, כאילו זה לא נשמע שאנחנו כאילו רוצים, זהו. אז הוא רוצה, אבל הוא עכשיו זה הערוץ שלו. אז אני פתחתי ערוץ משלי, והיום אנחנו עומדים לספר קצת עליי. אז יאללה, בואו נתחיל. קוראים לי עידו. אני אוהב לקרוא לי אידולנד. אני בן עוד מעט 13. רוצה להיות שחקן כדורגל, אבל גם היום האמת אני רוצה, אבל פחות יש לי זמן. אז אנחנו עומדים לשחק פורטנייט. אני עומד לעשות כל מיני דברים שמעניינים. אני עומד לעשות היום כל מיני דברים. מה שאתם תרצו, אני כאן. זהו חברים, בואו נתחיל לשחק. זה עולה יקר מדי. באסה. עכשיו אולי זה יעבוד. עכשיו 120, כמה זה עולה? ניקח את זה, לא גם את זה, גם נראה טוב. ניקח, עוד מעט נדבר על דברים כאילו עליי. עוד מעט אני אחזור אליכם. טוב, אני בינתיים רואה יורים עליי? באיזה אומץ, כפרה.
אין לי הרבה בניות, אז זה יהיה קצת קשה, אבל נוריד אותו בלי בניות. קצת בניות. אף אחד לא יורה עליי, בכלל לא. אוי, זה היה קל. אבל למה רק לא פגעתי בה? זה באמת היה גרוע. בסדר. אני גרוע, הבנתי את זה. טוב, אני באמת גרוע. על מה אני מדבר? אני באמת גרוע. האמת היא שאני יותר מדי גרוע. בסדר, אני משתפר לאט לאט. טוב חברים, שמי עידו, כבר אמרתי לכם, וואי, שאני כל הזמן משחק במשחק, אז אני לא מדבר, זה פשוט מרתק אותי. יש כאן יריות. שמתי לב שאין לי, איך קוראים לזה, בקושי יש כאן בן אדם. אני חושב שיש כאן בן אדם. יש כאן בן אדם? יש, ידעתי. טוב חברים, אני גרוע. בסדר, לא לצחוק עליי, בסדר? השתפרתי יחסית, אני מאוד גרוע, מאוד. אבל בסדר, לאט לאט אני משתפר. אני אראה לכם איך אני נראה. אני אראה לכם. טוב, חברים, זה הסרטון שלנו, תירשמו לערוץ, נתנו סאב, נגיע ל10,000 סאבים, ויאללה, ביי.